מזמור קט"ז. אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי הטה אוזנו לי, ובימי אקרא. אפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא. ובשם אדוני אקרא, אנא אדוני מלאתה נפשי, חנון אדוני וצדיק, ואלוהינו מרחם. שומר פתאים אדוני, דלותי ולי יהושיע. שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה, את רגלי מדחי. את הלך לפני אדוני בארצות החיים. האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד. אני אמרתי וחופזי, כל האדם כוזב. מה אשיב לאדוני, כל תגמולו היא עלי. כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא. נדרי לאדוני אשלם, נגדנה לכל עמו. יקר בעיני אדוני, המבת לחסידיו. אנא אדוני כי אני עבדך, אני עבדך בן אמתך, פיתחת למוסרי. לך אזבח זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. נדרי לאדוני אשלם, נגדנה לכל עמו. בחצרות בית אדוני, בתוככי ירושלים, הללויה.